אתם יודעים מה זה ישראל? אתם פעם שמעתם את הסוד הקטן במילה ישראל? כמה פעמים משתמשים בישראל? ארץ, מדינת, ביטחון, צבא הגנה ל... דגל, הכל ישראל. מישהו יודע פעם מה זה המילה ישראל? ישראל זה אותיות י', ש', ר', א' ולמ'. י' זה יעקב ויצחק. ש', שרה. ר', רחל ורבקה. א', אברהם, למד לאה, אמהות ואבות, שבעה בתוך המילה ישראל.